שלום וברוכים הבאים למהדורה נוספת של עושות סדר. בתוכנית היום נעסוק בסחר הנשק הישראלי. את מי זה משרת, מי משלם את המחיר והאם זה טוב לחברה הישראלית. ישראל היא יצואנית הנשק הגדולה בעולם ביחס להיקף הכלכלה שלה. וככזו היא מתנהלת ממלחמה לתערוכה. כאשר המוצגים בתערוכה זוכים לחותמת ההכשר נוסה בשדה הקרב. רק לפני מספר ימים ננעלה עוד תערוכת נשק בינלאומית, ISDF, שאורגנה על ידי משרד החוץ ומשרד הכלכלה הישראלים. בתערוכה הציגו למעלה מ-250 חברות ואנשי עסקים את המוצרים הביטחוניים שלהם לאלפי מבקרים שהגיעו מ-90 מדינות. בין המבקרים גם משלחת מדרום סודן. שם מתנהלת כבר שנים מלחמת אזרחים. איתי באולפן עורך הדין איתי מק, פעיל להגברת הפיקוח לייצוא הנשק הישראלי, והגר שכטר מאסף, ארגון סיוע לפליטים. שלום לכם. שלום רב. לפני שנתחיל בדיון, נצפה בכתבה קצרה שהכנו על התערוכה וההפגנה שהתקיימה מחוץ לה. בבקשה. אני חושבת שנשק זה משהו שלא מדברים עליו בישראל משתי סיבות. אנחנו רגילים לגמרי לראות אותו בסביבה שלנו כל הזמן, וכשעושים תערוכת נשק, לאף אחד זה לא נראה מוזר. מגיעות לכאן משלחות שהמטרה שלהן היא קנייה של נשק שישמש אותם במעשי רצח המוני, אונס המוני, מלחמת אזרחים. אנחנו שומעים על הדברים האלה, ישראל הייתה אמורה להיות הראשונה שנרתעת, מגנה על האנשים שנמצאים שם, אבל ישראל לא רק שלא נותנת להם מקלט, אלא גם מספקת בעבור בצע כסף את הנשק שמסייע לאותם מעשי רצח. היה עכשיו דיון אם ישראל היא מדינת אפרטהייד, כן או לא? אז אני אומרת שישראל יש בה אפרטהייד מוחלט בין האמת ומה שהתקשורת מספרת לנו. בדרום סודן מתנהלת מלחמת אזרחים עקובה מדם, במהלכה נהרגו למעלה מ-50,000 נשים, ילדים, גברים, 1.5 מיליון בני אדם הפכו לפליטים. בסוף 2014 מדינות אירופה הכריזו על אמברגו נשק כנגד דרום סודן. ארצות הברית הודיעה כמה שבועות לאחר מכן שגם היא משעה את הסיוע הצבאי למדינה, אבל ישראל ממשיכה לייצא נשק לדרום סודן. את ההוכחה לכך ראינו בנוכחות של המשלחת בתערוכה. איתי, מה אנחנו באמת יודעים על ייצוא הנשק מישראל? אנחנו באמת יודעים למי אנחנו מוכרים ומה אנחנו מוכרים? אנחנו בעיקר יודעים מדיווחים בתקשורת הזרה, מה שנקרא לפי פרסומים זרים, ואנחנו גם יודעים מכל מיני רשתות חברתיות שנמצאות במדינות עולם שלישי. זה דבר שלא קיים בעבר, ומפעילי זכויות אדם, גם ישראלים וגם בארגונים בינלאומיים שנמצאים שם מעט לעט ומעבירים את הדיווחים שלהם הלאה. זאת אומרת, היום בעידן האינטרנט אנחנו יכולים לדעת הרבה יותר ממה שלמשל הציבור הישראלי יכל לדעת בשנות ה-70 על מה שקרה במדינות אמריקה הלטינית. וזה בגלל שהמדינה עצמה, שהיא יושבת חזק מאוד על תעשיית הנשק, חלק מתעשיית הנשק היא גם פרטית, אבל שום דבר לא קורה פה בלי אישור של המדינה, לא מספרת לנו כלום. כן, קודם כל, ההבחנה בין פרטי לציבורי, לפחות מאז שנת 2007, כשחוקק חוק הפיקוח על יצוא ביטחוני, למעשה לא קיימת. כל דבר שנעשה הוא באישור וברישיון של משרד הביטחון, לאחר שניתנה חותמת גם של משרד החוץ, ויש שם איזשהו מנגנון במקרה שיש מחלוקת בין משרד הביטחון למשרד החוץ. ישראל לא יכולה יותר להסתתר מאחורי סוחר פרטי ולהגיד, אין לנו שליטה על מה שקורה שם. ובכל זאת לא מספרים לנו שום דבר. נכון, המדיניות היא לא לספר, המדיניות היא לשתוק, ואנחנו רואים את זה גם פה בפאנל הזה שלא הגיע נציג של משרד הביטחון. אני חושב שהעמדה הזו היא כבר לא רלוונטית. באיזשהו מקום משרד הביטחון והממשל פה בישראל חיים בתקופות אחרות. היום בעידן של הגלובליזציה, של הרשתות החברתיות, של כל ה-NGOs, היכולת של ישראל לבוא ולהשתיק את הדיון פה באמצעות שתיקה של הממסד היא מגוחכת בעיניי. אגר, אנחנו כשאנחנו מסתכלים על הבחירה הישראלית לייצא נשק לדרום סודן, ובמובן מסוים אפילו לקפוץ לתוך הוואקום שפינו מדינות העולם בהחלטה שלא למכור יותר נשק לדרום סודן, בגלל שזו מדינה שלכאורה התחיל שם הדברים להסתדר ואז פרצה שם מלחמת אזרחים, איפה זה שם אותנו ביחס למדינות העולם? זאת אומרת, אנחנו בעצם הופכים להיות לחלק מבעיית הפליטות העולמית.
לגמרי. בעצם אנחנו רואים בחודשים האחרונים ניסיונות של אירופה, בעיקר של אירופה, להתמודד עם גל פליטים אפריקאים שמגיעים משורה של אזורים, וביניהם סודן ודרום סודן. בעיקר דרך הים, צריך לומר. בעיקר דרך הים. ישראל הפכה להיות אחד מהגורמים, או כבר שנים למעשה, אחד מהגורמים שמחוללים את המלחמה בסודן, והיום גם בדרום סודן, ומייצרים פליטים. זה לא קצת התייפיפות, אנחנו הרי לא יצרנו את המלחמות האלה, אנחנו בסך הכל מזהים שם שוק, למכור משהו שאנחנו מאוד טובים ביצור שלו, ובסך הכל מנסים להרוויח כמה גרושים כדי להאכיל את היתומים והאלמנות הישראלים. הרי זה מה שיגידו בסופו של דבר, אנשים יאמרו, המלחמות באפריקה קורות איתנו ובלעדינו, למה שלא נרוויח מהן משהו? אני חושב שאם אזרחי המדינה רוצים להיות חלק מהקהילה הבינלאומית ובשורה של דמוקרטיות מערביות, אז זה לא אומר רק לטוס כמה פעמים בשנה לוויקנד בפריז או בלונדון, אלא זה אומר לפעול בהתאם לכללי המשחק. וכללי המשחק השתנו מאז שנות ה-90 של המאה שעברה. היום יש קול ברור של מדינות אירופה וארצות הברית וגם מדינות אחרות, שאומר שאיפה שיש סכסוכים אלימים ברמה כזו כמו בדרום סודן או במדינות אחרות באפריקה, שם אנחנו לא נכנסים לתמונה. וכאן באמת יש איזושהי דלת מסתובבת של הפליטים. מצד אחד ישראל ממשיכה בהזרמת הנשק לסכסוכים, ואנחנו עכשיו מתמקדים בדרום סודן. מצד שני, אנחנו יודעים מה הייתה המדיניות של ישראל לגבי הפליטים מדרום סודן. אז פה תגידי שזה לא רק שהחזרנו את אותם 1,000 שפליטים מדרום סודן שהיו כאן זכו לאיזושהי הגנה, ואז החזרנו אותם כי לכאורה נורא בטוח שם, אנחנו רואים מה המציאות, אלא בעצם תספרי לנו שאנחנו אפילו שולחים לשם עוד פליטים? כן, למעשה ישראל בשנה האחרונה, שנה וחצי האחרונה, החלה בפעילות שקוראים לה החזרה מרצון, המשיכה במרץ האחרון לפעילות יותר דומה לגירוש בכפייה, שבה היא דורשת ממבקשי המקלט מאריתריאה וסודן, אותם היא לא יכולה לגרש למדינות המוצא שלהם, לעזוב למדינה שלישית. עד למרץ האחרון זה היה תחת איומים ולחצים אישיים, במרץ האחרון נחקק ממש חוק שמר שאפשר לדרוש מהם לעזוב או להיחלה לתקופה בלתי מוגבלת בסערונים. האנשים האלה מגיעים למדינה שלישית שישראל לא מפרטת מי היא. אבל אנחנו יודעים. אנחנו יודעים בזכות עדויות של מי שעזבו כבר שמדובר על רואנדה ואוגנדה, למרות שאוגנדה מכחישה כל חלק בדבר, ורואנדה אמרה, אולי דיברו איתנו על משהו, אבל שמעתם, מהאנשים שהגיעו לשם. מה שאנחנו יודעים על עשרות אנשים שהגיעו לרואנדה ואוגנדה, בשתיהן לוקחים להם את המסמכים, לוקחים להם את הכסף, מרואנדה הם תוך גג שבועיים נשלחים לאוגנדה, ולחיות בתור אזרח זר באוגנדה בלי מסמכים זה כמעט בלתי אפשרי. רובם או נכלאים או נשלחים למדינות המוצא, או מתחילים במסע פליטות חדש שמגיע לדרום סודן. אנחנו יודעים על הרבה אנשים שהתחילו מסע פליטות חדש בישראל לדרום סודן. זאת אומרת שבעצם פליטים שבכלל לא מסודן במקור, אנחנו בעצם שלחנו אותם לארץ שלישית, שממנה הדרך היחידה שלהם לנסות ולהישרד היא באמצעות הגעה שוב וחזרה לדרום סודן. והנה אנחנו שוב חלק ממפת הפליטות העולמית. חברת הכנסת תמר זנדברג פנתה במכתב לשר הביטחון בדרישה להפסיק את ייצוא הנשק לדרום סודן, עקב קיום חשש סביר, נגיד שזו אמירה עדינה מאוד, כי הייצוא הזה משמש לביצוע פשעי מלחמה. בואו נשמע רגע מה תמר אמרה בנושא. בבקשה. העולם, גם ארצות הברית וגם האיחוד האירופי, כבר הטיל אמברגו וסנקציות נשק על ייצוא למקום הזה, וישראל בעצם נשארה אחת המדינות היחידות שמחמשת שם. כאשר הפסקת החימוש, יש לנו עדויות שהפסקת החימוש שם יכולה ממש להביא לסוף המלחמה. כלומר, זה לא רק משהו טהרני שידינו לא תהיה בדבר הזה, שזה גם חשוב, אבל יש בכוחנו כרגע לעצור את המלחמה במקום הזה ולתרום לשיחות השלום שמאוד מתקשות להתקדם שם, בגלל שהלחימה כל הזמן נמשכת, כי יש אמצעים לכך. הסיבה שצריך יותר נשים במוקדי קבלת החלטות בכלל, וספציפית בנושאים של סכסוכים וקונפליקטים לאומיים וצבאיים בפרט, היא לא רק כדי שנשים ינהלו את המלחמה יותר טוב מגברים, ונשים יהיו אלה שיושבות בטנקים ומפעילות את המטוסים, אלא גם כדי שתהיה חשיבה קצת שונה סביב השולחן. אני חושבת שעולם העסקים הבין את זה.
בעולם העסקים היום, בדיווחים לבורסה, חלק מהמדדים שחברה נמדדת עליהם, החוסן שלה, זה הדייברסיטי, מה שנקרא, השונות סביב השולחן. לא בגלל שהם חייבים משהו למישהו, ואפילו לא בגלל שוויון, בגלל שזה מייצר תוצאות עסקיות יותר טובות. אז אין לי ספק שאותו דייברסיטי סביב השולחן יכול לייצר גם החלטות מדיניות וצבאיות יותר טובות. אפשר להגיד בצורה מאוד ברורה שתעשיית הנשק בישראל היא תעשייה גברית, כמעט למהדרין. זאת אומרת, יש פה ושם אולי כמה נשים, אבל בודדות מאוד, וזה לא מקרי, כי רוב בחירי התעשייה הם קצינים בחירים לשעבר. אז הנה היעדרותן של נשים מהשיח הביטחוני משמעותית מבחינת דרך קבלת ההחלטות ובכלל. גר, בואי נתחיל דווקא מהמחיר שאותה משלמת האוכלוסייה בארצות היעד לייצוא הנשק. אנחנו נתקלים בארץ בעיקר בפליטים גברים. את אפילו אמרת שהמספר הוא מתוך כ-50 אלף פליטים בישראל, יש פחות מ-6,000 נשים. בעצם מי שנשאר מאחור ומשלם את מחיר המלחמה, אלה בעיקר נשים וילדים. נשים וילדים משלמות שורה של מחירים, לא רק בגלל העובדה שהגברים מצליחים לנוס על נפשם והן לא, אלא גם בגלל שורה של פשעי מלחמה שהן יותר סובלות מהן, כמו וסובלים, כשזה גם ילדים, כמו אלימות מינית מאוד מאוד קשה. אנחנו יודעים שבדרום סודן היה אלימות מינית בהיקף נרחב על בסיס אתני, וגם אחריד, בדרך לכאן. בדרך לכאן, רוב הנשים לא מסוגלות לשרוד את המסע. אנחנו יודעים שמי שעברו, זה גם גברים, מי שעברו את המסע לישראל מאז 2009, ככל הנראה עברו במחנות העינויים בסיני. שם רובם נאנסו באופן שיטתי, נשים וגברים כאחד. נשים סובלות יותר בגלל שהן מגיעות ממבנה חברתי ומשפחתי שבטי שלא מתקיים בארץ, המעמד שלהם כאן מתערער. נשים רבות שנאנסו מאבדות את המעמד שלהם בקרב הקהילה, מתביישות במה שקורה להן. כדי לשלם למי שפדה אותם ממחנות הפליטים בסיני, הן נאלצות הרבה פעמים לתת שירותים מיניים בעד כסף, או בתור טובות למי שעוזר להם עד שהן יחסכו כסף. יש טענה כאילו שהסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא בעצם כלי שיווקי מאוד מאוד יעיל לתעשייה מאוד משגשגת. מדוע? כי את כל כלי הנשק והטכנולוגיות שאנחנו יכולים למכור, אנחנו קודם כל מנסים אותם בשדה הקרב האמיתי, ואז אנחנו יכולים למכור בניגוד למדינות אחרות עם החותמת נוסע בשדה הקרב. אפשר להגיד שיש פה בעצם אינטרס ברור מצד אחד, אינטרס גברי ברור, להשאיר את הסכסוך כמו שהוא ולא לצאת הדרך של מסע ומתן, ומצד שני, להמשיך ולייצא נשק איתי, אפשר לומר שיש לזה גם צד כזה? לפחות כרגע, עד שאולי נראה עובדות אחרות, אני לא חושב שישראל יוצאת למבצעים בגלל תעשיית הנשק, אני כן חושב שתעשיית הנשק מרוויחה היטב מהפעולות המבצעיות ומהמלחמות של ישראל בעזה ובמקומות אחרים, ואנחנו רואים את זה כשתוך כדי הדיווחים על מספר ההרוגים, גם מכוחותינו וגם מהאזרחים ומהתושבים שם בעזה או בסוריה, יש דיווחים על הטכנולוגיה שנעשה בה שימוש. זה לפעמים מגיע למקומות אבסורדים, שזה נראה שהתקשורת ממש מייצרת מדורים פרסומיים לתעשיות הביטחוניות. אז בואי נשאל אותך רגע לתקשורת, כי איפה התקשורת כדי לספר לי האזרחית הישראלית על התעשייה המשגשגת, העצומה הזו, שנעשית בשמי, לכאורה ברשותי בתור אזרחית ישראל, ואני לא יודעת עליה שום דבר. מדובר פה באנשים בכירים מאוד מתוך המערכת, שמעורבים, אנחנו יודעים גם אנשים שאחר כך מילאו תפקידים פוליטיים, ואף אחד לא מספר לי שום דבר. נכון, התקשורת מתמקדת בעיקר בהיבט השיווקי, במוצרים, שאחר כך גם התעשיות מנצלות את זה בשביל תערוכות בחול, שהנה עכשיו בישראל דיווחו שהפציצו מוצב בסוריה עם טילי תמוז, ואחר כך הולכים ומציגים את זה גם בסלון האווירי בפריז. אבל כאן התקשורת, אנחנו רואים שבכל הנושא של היצוא הביטחוני יש מעט מאוד עיתונאים שלאורך השנים דיווחו על זה בעקביות, ועד היום אני רואה קושי אדיר כאשר אנחנו באים בתור פעילים לבוא ולנסות לחשוף ולהעלות משהו לסדר היום, אנחנו רואים שהתקשורת נמנעת ולא רוצה בדרך כלל
לבוא ולהגיע למקומות האלה, וזה באמת קשור לכמו שאמרת, לדלת המסתובבת הזו, שהמון בכירים מהפוליטיקה ומהצבא, אחר כך מתעסקים בתעשיות הביטחוניות, ויש כאן יד רוחצת יד, ולכן אנחנו כציבור לא יודעים, ואני חושב שגם לא רוצים לדעת, כי הדברים הם באמת קשים. אגר, אנחנו גם לא יודעים שום דבר על מה שקורה בתוך הקהילה. תשאלי את הישראלי פשוט כמה נשים יש כאן, כמה גברים הגיעו לכאן, ולמה הם ברחו מארצות המוצא, ואם לנו יש איזושהי נגיעה, נדמה לי שאיש לא יודע, אבל עיתונאים יודעים כי אתם מספרים את זה כל הזמן. עיתונאים יודעים, אבל לא עושים את הקישור לזה שישראל היא אחד מהגורמים שמחוללים את האסון שם. כלומר, זה שהציבור לא יודע על תעשיית הנשק, מאפשר גם לחנות את הפליטים מסתננים, ולהצדיק ולסרב לתת להם מעמד. אז יצאנו לשאול, מה חושבים הישראלים על תעשיית הנשק המשגשגת? בואו נצפה. לא בגאווה, אבל זה טוב לדעת. מאוד, מאוד. כל מה ששייך למדינה ממלא אותי בגאווה. זה, כן, זה ממלא אותי בגאווה. המדינה קטנה צריכה לשמור על עצמה. אין מה לעשות. לא במיוחד. כן. למה? כי יש לנו את הצבא הכי חזק בעולם, ואם הנשק היום נמכר לכל העולם, זאת אומרת שאנחנו מייצרים את הנשק הכי טוב. אם זה למטרות אנושיות, כמו צבא, שזה להגן על המדינה, בלי מטרות כלשהן של רצח ודברים כאלה, אין לי בעיה עם זה. נראה לי שזה משהו שהוא צורך קיומי. לא, ממש לא. למה לא? כי אני לא בעד הפצת נשק בעולם. כן, אם זה תחום שאנחנו מצליחים בו, והמוח היהודי עושה את זה בצורה טובה, אז למה לא? בכל תחום אם הוא לא פשע. כל הטכנולוגיה, המוצרים של ההייטק. ברור שאם זה היה משאבים טבעיים ודברים כאלה וזה, נראה לי שהיה לנו יותר גאווה. תרבות, מוזיקה, אומנות. לא יודעת, שיטות למסע ומתן, פתרון בעיות. כל נושא הבריאות ותרופות, כאלה דברים שמשפרים את איכות החיים של אנשים בעולם. עוד הרבה דברים שהיא מוכרת גם היום. הייטק וחקלאות ותרבות ותיירות. טכנולוגיה. כל מה שאפשר. המצאות ישראליות. לא מאמין ביותר מדי נשק. חיבוקים. סתם אני צוחק. אפשר להגיד שאנחנו רואים תגובה נורא מעניינת. מצד אחד, הישראלים מאוד גאים בייצוא הישראלי המשגשג, ומצד שני, היו מעדיפים, מאוד מעדיפים, שאנחנו נייצא דברים אחרים, אחרים לגמרי. אם דיברנו קודם על חוסר הקשר שישראלים עושים בין תעשיית הנשק לבין מצב הפליטות, אבל כאשר מספרים לישראלים ושאומרים להם, האם זה מחייב אותנו, אם אנחנו יודעים את הרשויות לכל הפחות, זה לא מחייב אותנו באיזושהי עמדה מוסרית אחרת כלפי הקורבנות של הסחר המשגשג הזה? בעיניי ברור שכן. אני חושבת שהציבור לא מספיק יודע מה קורה באפריקה. אני חושבת שכשאומרים ישראל מוכרת נשק לדרום סודן, הציבור לא יודע מה קורה בדרום סודן. הציבור לא יודע שיש שם רצח ואונס שיטתי. הציבור לא יודע מה קורה בסיני במחנות הפליטים. הציבור לא יודע מה קורה בדרום תל אביב. כלומר, כל מה שקשור להגירה על בסיס פליטות מאפריקה לישראל, הציבור לא יודע את רוב המידע. ולכן, לדרוש מהציבור לייצר עמדה מוסרית ביחס לזה, זה בעייתי. הבעיה העיקרית שלנו היא שקיפות, חוסר ידע איתה. הבעיה היא שהם מסתירים מאיתנו מידע תחת כל מיני הצטלות ביטחוניות וכל השאר. זאת הבעיה העיקרית או שיש פה גם בעדרים שרים? יש כאן באמת הרדמה שיטתית של עשרות שנים. זאת אומרת, לא, הציבור כאן לא אשם בכל מה שקרה, כי באמת יש כאן מערכת פוליטית ומערכת תקשורתית שניסתה להרדים את הציבור, כי העובדות הן קשות. למשל, אם אנחנו מסתכלים בשנות ה-70 עם היצוא הביטחוני לארגנטינה ולצ'ילה, למשטרים שדיכו ועינו ורצחו אלפי יהודים, זה דברים קשים. אם אנחנו מסתכלים על היצוא הביטחוני לרואנדה, שעכשיו אנחנו מנסים לחשוף אותו ויעירו לעליון, זה דברים קשים שמדינת ישראל ייצאה ייצוא ביטחוני למלחמה שהטבח בסרברניצה הוגדר כרצח עם, גם בבוסניה. אז הבעיה היא אולי באיזשהם סטנדרטים, בקביעת איזשהם כללי אצבע למי מותר למכור למי אסור, או שהבעיה בסופו של דבר היא באמת בעובדה שלא
נותנים לציבור את הידע, ואז הציבור לא יכול להתקומם. אני חושב שזה צריך להיות משהו משולב, כי הציבור גם צריך לרצות לדעת, כי עכשיו יש איזושהי התעוררות בציבור ובקרב פעילים, ויש הרבה מאוד מידע שמתחיל להיות מוזרם, ויש כאן גם בעיה שהרבה מאוד גיבורי שמאל, נקרא להם ככה, גם התעסקו ומתעסקים ביצוא הביטחוני, ולכן זה דורש מהציבור שנקרא לו השמאל, הציבור היותר ליברלי, לשחוט כמה פרות קדושות, כי אם אנחנו מדברים על רואנדה ובוסניה, זה נעשה בזמן ממשלת רבין. יש לנו תקציב ביטחון שעומד על 70 מיליארד שקלים בשנה, זה תקציב עתק, זה מתקרב לשליש מסך תקציב מדינת ישראל. אם חלק מן הכסף הזה שנכנס לתוך המערכת בעקבות הסחר בנשק היה מגיע לטיפול בפליטים, היה מגיע לטיפול בבעיות חברתיות, זה היה בסדר מבחינתכם? זה היה הופך את הסחר הזה לנסבל? אני חושבת שזה היה מאוד ציני. אם הכסף שהיה משמש כדי לרצוח משפחה בדרום סודן היה מאכיל את הילד שהצליח לברוח לכאן. אני כן חושבת שאנחנו כישראלים צריכים להחליט איזה מחיר מוסרי אנחנו מוכנים לשלם בשביל בצע כסף. ואני לא חושבת שמדינות אירופה וארצות הברית הפסיקו לשלוח נשק לדרום סודן רק מתוך מוסריות נטו, אלא גם בגלל שהן מבינות שאם לא יש שם נשק יש סיכוי מאוד גדול שהמלחמה תיגמר ויפסיקו לזרום פליטים למדינות המערב. ואחד האינטרסים של הציבור הישראלי, אם הציבור הישראלי לא רוצה שייכנסו לכאן עוד פליטים, הוא יכול במקום להשקיע את כספו במתקן חולות, לעזור ולסיים את הסכסוך בדרום סודן. איתי? אני חושב שהשאלה שלך מזכירה לי את הטוקבקים, את התגובות שכתבו לתמר זנדברג בפייסבוק, כאשר היא פרסמה את הפנייה שלה, איך את רוצה לעשות את הרפורמות החברתיות, אם אנחנו נפסיק את היצוא הביטחוני. ואני רוצה להזכיר שעד 2005, לפני עופרת יצוקה, היצוא הביטחוני עמד סביב 2-3 מיליארד דולר. אחרי עופרת יצוקה הייתה קפיצה, שהיום אנחנו עומדים בממוצע על 7-8 מיליארד דולרים. וגם לפני זה מדינת ישראל התקיימה. עכשיו, צריך שלמדינה יהיו עקרונות, צריך למדינה שיהיו לה ערכים, ובסופו של דבר, אם אנחנו מסתכלים לטווח הארוך, היצוא הביטחוני הישראלי כיום הוא פוגע במעמד של ישראל, הוא פוגע בעיניי גם בקהילות יהודיות שחיות בתפוצות ומוצאות עצמם שצריכות להצטדק ולהצדיק את הקיום של מדינת ישראל או את המדיניות של מדינת ישראל, וזה מקשה עליהם. עכשיו קהילה יהודית בניו יורק לא יכולה לבוא ולהסביר איך ישראל מכרה נשק בזמן רצח העם ברואנדה. אלה דברים שלא ניתן להסביר, וזה טענה כמו שעכשיו יש דילמה אם באפגניסטן צריכים להשאיר את כל השדות האופיום או בקולומביה את כל, את כל האירועים. זה ברור שצריך להיות איזה גבולות ממה אנחנו מתפרנסים ומה אנחנו, איך אנחנו רואים את ההווה והעתיד שלנו. אז עם האמירה הזו שמסתכלת להווה שלנו כבין היתר צובע את איך יראה העתיד שלנו, תודה רבה עורך הדין איתי מק, תודה רבה אגר שכטר, תודה רבה לכם שצפיתם בעוד מהדורה של עושות סדר. לא יודע, נראה לי די שקוף מצור, לא? יש מצור. אני לא אומרת שמוצדק או לא מוצדק, אבל יש מצור. באיזשהו מקום כן, אבל כאילו, בגלל שני הצדדים, כאילו זה נגרם ככה. אני חושב שיש מצור לחומרים שהם לא חומרים הומניטריים. זאת אומרת, יש להם מלט, יש להם אוכל, יש להם מים. אין להם נמל ואין להם שדה תעופה, וכל הסחורות שלהם עוברות דרך ישראל. יש מצור על עזה, אבל יש סיבה לזה, לא? זה צריך להיות
סגור, אבל יש מקרים שצריך לפתוח אותו, להכניס איזושהי סחורה גומניטרית. אנחנו לא נותנים להם דברים והם מסכנים. מה שלא מספקים להם זה חדירה של נשק, של טילים, של בומבות, שלא יפציצו אותנו. הרי חומרים נכנסים דרך מחסומים שבשליטת ישראל. כל הזמן נכנסים לשם חומרים. לפי דעתי, אם ישתמשו בחומרים שמעבירים להם לעזה בצורה מושכלת, הם לא ירגישו שום דבר. קודם כל, להכיר במדינת ישראל. הם צריכים לבחור מישהו אחר מחמאס. לבחור איזשהו שלטון נורמלי. לא יודעת, תקשורת, הפגנות, עניינים. תקשורת ביניהם, תקשורת בינינו לביניהם. יותר לדבר עליהם ופחות להאשים אותנו. יותר כאילו איכשהו לשים אותם במצב ולא למה זה קרה, אלא מה אפשר לעשות. זה משהו ברמת ההנהגה שהם צריכים לקבל החלטה שהם הולכים לכיוון כזה או אחר מן הסתם על מנת שישראל תסיר את המצור. לא יודע אם יש להם מה לעשות ואני לא יודע אם הם יכולים. כל עוד בעזה הם ירצו לעשות באמת שלום ולא ילחמו ולא ישלחו טילים ולא יתחבאו מאחורי ילדים קטנים, אז לא יהיה מצור לעזה. לא תהיה שום סיבה. פלסטינים צריכים להניח את הנשק כמו שישראלים צריכים להניח את הנשק ולפעול לקירוב. אין ברירה אחרת. לדעתי יש שתי דרכים, או שהם ימשיכו במאבק המזוין שלהם עד שזה יגיע למצב שלא תהיה לנו ברירה במידת הקהל העולמית, או שנדבר איתם, לדבר וככה לפתור את הבעיה.